והנה מבזק קצר לסיכום חדשות העשור ותחילה הקוטרות. אחרי שנים של מלחמות נחתם הסכם השלום בין ישראל למצרים, וישראל החזירה את שטחי סיני למצרים. בשנים האחרונות טוענים מטיילים באזור שההסכם לא באמת שווה את הנייר ממנו הוא גולגל. ובלבנון נפתח מבצע שלום הגליל. השעה 10:53, כוח שריון של צה"ל נכנס לפני כ-50 דקות, ובכך החל למעשה המבצע שהתגלגל מעתה ועד סיומו עדיין אינו ברור. אנחנו במערכת החדשות מבטיחים לעקוב, וברגע שיסתיים המבצע נודיע במבזק מיוחד. מרגל האטום מרדכי וענונו נחטף ברומא. עד היום חוששים שבענונו גילה את הסוד השמור ביותר במדינה, וחשף כי בעיר אילת אכן קיים מצבור גדול של ערסים. תנועת שלום עכשיו החלה את פעילותה. בשנים האחרונות פנתה התנועה לרשם העמותות במטרה לשנות את השם לשלום מתישהו, אנערף, אל תגבילו אותנו בזמנים. וקצת תרבות עכשיו, בבית הילדות בתל אביב נולד האמן והיוצר מייקל לואיס. השמחה במשפחה הייתה גדולה, כשגילוי של לואיס הקטן קיבל את העיניים מהצד הארגנטיני במשפחה ואת הבטן מן הצד ההונגרי. הסרט הגדול אסקימו לימון כובש את העולם ומגלה את השחקנית המדהימה ענת עצמון. ועכשיו נחזור על הידיעה לטובת מעריציה של עצמון. אגרויס הסינימה אסקימו לימנה זה לאיפן די אוילם שקלך ארטיסטית ענת עצמון. נו! עד כאן מבזק העשור, נתראה בעשור הבא.